ماما بابا سأل لابو شلي مايا هي احد נכנס אצל בבא סאלי, בתוך העומס של קהל שבור אצלו. התקופות בעשור האחרון של הרב, שאבא שלי גם נמנה על אחד השמשים שהיו הרבה לפניו. הפעם, היה שעות שנכנסו קהל לפני הרב, הרבה הרבה קהל, והיה חורף, היה קר. בחורף מכוסים דובון. היה אחד עם דובון, בא ככה מגיש יד לרב, רוצה להשיק יד לרב, הרב מיד הבריח את היד. אף פעם, בבא סאלי היה לו כולו אהבת ישראל, איך מבריח את היד? אז אמר לו בערבית, אני אגיד בעברית את זה, יש לך עיתון בתוך המעיל, ואתה רוצה לחוס לי יד, לטמא היד שלי? היה בתוך דובון, אבל סגור, כמו המעילים הירוקים אז של הצבא, אתם זוכרים? החרמונית הזאת, היה עם כזה. ואמר לו, אתה, יש לך עיתון, באמת היה מסתר בפנים, עיתון. אבל איזה עיתונים? העיתון הכי... מה היה אז? אני מדבר לכם שנות ה-80. איזה עיתונים היה אז? מה יכול להיות כתוב שם? אחרי שהוא הלך, האיש הזה... אבל הוא משנה, בבא סאלי פייס אותו, שימח אותו בסוף. אבל אחרי שהוא הלך, אז הוא אמר לאבא שלי, מי שרוצה לסגור את תלמודו, ולא לשכוח אף פעם ללמוד תורה, אף פעם לא יגע בעיתון. מה אז אבא שלי? תמיד היה חרם בבית, או הייתי בשום פנים באופן שיכנס לשיקוץ הזה. אותו דבר הרדיו. מנדחה רשמי טלוויזיה, מנדחה רשמי כל הערוצים. הם מטמטמים את הנפש. אבא לשיטתו סבר, גם דברי תורה דרך הרדיו לא טוב. למה צינור ששימש לביוב 40-50 שנה, איך יעביר מים מינרלים? טענה פשוטה. היה ממש נזהר בזה. שיהיה תורה נקייה. שלא להסתבך במקומות אפלים. לא להסתבך.